בעת ההיא נאמר, אדוני אלוהים, אתה הכינות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכי גבורותיך. ידוע שהגאונים שלחו איגרת לכמה מקהילות ישראל, אז בבבל, היה מרכז התורה היה בבבל, ושלחו את זה משם לכל המדינות של היהודים, והודיעו להם, פיקדו, לא, קירבו ופסחו. אחרי זה מנו ועיצרו, צלו, צומו וצלו. מה הפירוש? קירבו ופסחו. הקריבו קורבנות, זה פרשת ויקרא, פרשת צו, ואחר כך תעשו פסח. זאת אומרת, לעולם יוצא ויקרא וצו קודם הפסח. שבת הגדול, בשנה רגילה, שנה פשוטה, זה בצו, פרשת צו. אחר כך יבוא אחרי זה, חג השבועות, פיקדו, אלה הפקודים של במדבר, ומיד עושים שבועות. אז פיקדו ויצרו עצרת שבועות. עכשיו הגענו השבת הזאת, צלו, צלו, יש ויתחנן תפילה. ואחר כך קומו ותקעו, קומו ותקעו זה ניצבים, לעולם יוצא ניצבים שבת שלפני ראש השנה, שבת אחרונה. פעמים זה ניצבים בילך, פעמים ניצבים לבד. הכל תלוי לפי אותה שנה. עכשיו, יש ארבעה, רבנו חיים בן עטר לימד אותנו, כדי שהתפילה של האדם תתקבל בשמיים צריך ארבעה תנאים. ואת חנן אל אדוני, בעת ההיא לאמור. ואת חנן שהתפילה תהיה תחנונים. לא יבקש בכוח. כמו יש כאלה היום, אין להם דעת. אומר, תקרא את השמיים. זה חוצפה, לדבר כך כלפי מעלה. לא קוראים שמיים. מתחננים לפני השמיים. לעולם יעשייה אדם תפילתות תחנונים ויעשו אותה קבע. אז ילמד ממשה רבנו, תקטו תפילות, יתפלל ויתחנן לפני השם יתברך. אז זה לשון תחנונים. הרמ"ק כותב, דרך עשיו הוא לדבר בתקיפות. יקום אבי ויוכל מצאת בנו וכו'. אבל יעקב מדבר בעדינות. קום נא שבה ואוכלה מצדי, קום נא שבה ואוכלה מצדי. אומר אותו הדבר התפילה שהאדם מתפלל. יש מתפלל בעזות ודורש, ובשמיים חייבים לעשות לו כך, חס ושלום. מי יכול לדבר? אנחנו כולנו יציר חומר. ההתפאר יציר חומר על יוצרו, הוא היוצר שלנו, הוא יודע מה עושה. אתה יכול לדבר תחנונים לפניו. יותר מזה, רבן וחי כותב, שכל הסיבה שאנחנו מתפללים לפני השם, זה לא מפני שהוא לא יודע מה יש לנו, הרי הוא יודע מחשבות בני האדם, ויודע הסבל של האדם, הכל. אלא ולא דעתיך בצרכיי, כדי שתדע עליהם, אלא כדי שאני אדע שאני תלוי בך. אז זו הסיבה של התפילה. שאדם ידע שהוא תלוי במי שאמר והיה העולם. השני, אל השם. לא תהיה צובח, לא למיכאל ולא לגבריאל, לא לאדמור א', לא לבבא ב', אין, אלא ישירות לשם יתברך. אפילו שהולך קברי צדיקים, הולך לומר לקבר רחל, לא יאמר רחל, תעשי לי כך, תבקשי ממני כך, תבקשי עליי כך, תעשי כך, לא.
יאמר רחל, בזכותך, זכות מעשייך הטובים. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, שיראה את מעשייך הטובים, בזכותך יענה לי. אז כך יעשה, יבקש בזכות אותו צדיק, ולא יאמר לצדיק, אני פונה אליך שאתה תעשה לי. כאילו עושה אותו אלהות, חס ושלום. לכן אמר אל השם, התפילה תהיה תמיד אל הקדוש ברוך הוא. בעת ההיא בא לומר לך, תחפש זמן עת רצון. מה זה עת רצון? כמו חצות לילה. אחרי חצות, אדם אומר תיקון חצות בתהילה, אחרי שבכה על חורבן בית המקדש, יכול הוא לבקש בעד בני ביתו, בעיקר עבודת השם, יראת שמיים וכדומה. וכן בתפילת מנחה זה שעת רצון, ואני תפילתי לך אלוהי את רצון, אלוהים ברוך חסדך, אני באמת אישך, מנחה של שבת וכדומה, זמנים שהם עת רצון, עלות השחר, יהוא מעורר השחר ויבקש מהקדוש ברוך הוא. זה בעת ההיא. יש עיתים, או כותב רבנו חיים פלאצ'י, בספרו ימצא חיים, אומר לדוגמה, כשאדם עלה בדעתו לעשות איזה מצווה, בא לו רעיון להקים שיעור תורה או לעשות איזה דבר של מצווה, אותו רגע זה שעת רצון. מיד תבקש, תאמר הקדוש ברוך הוא, יהי רצון מלפניך שיעלה בידי לעשות מצווה פלונית, ואני מבקש ממך בזכות זה, תן לנו בנים, תן לנו עושר, תן לנו חיים טובים, תן לנו בריאות, תן לנו מה שאנחנו צריכים. אז זה נקרא בעת ההיא. למור שאומר את דבריו בפירוש, כמו המעשה במדרש, בראשית רבה. מעשה באחד שהיה הולך בדרך, והיה עייף אל האה, יום שמש חמה קופחת, והיה בקושי הולך. וראה את עצמו כך הולך, וראה מרחוק אורחות גמלים, אורחות חמורים, פרדות, מינים מינים, גן חיות שלם. אמר, ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך, שתמציא לי איזה חמור אחד, אפילו קטן. לא עברה שעה קלה, בא בעל החמורים, אמר לו, בוא'נה, מה אתה הולך פה לבד? אתה מטייל, הולך פרנג'י באמצע היום. מסכן, החמורה שלי ילדה כעת חמור בשעה טובה ומוצלחת, ויקרא שמו בישראל, אחמד אבן, סמיר אבן, עבאס אבן, ראיס אל-וזרה אל-ישראל. היום זה ראש הממשלה שלנו, ערבי. מה שהוא אומר, כך עושים, כולם עוברים לדום. ממשלת אנדרוגינוס. אז אמר לו, מה אתה עושה? קח אותו, הקיף את החמור עליו. זה היה מסכן, רעה ועייף, והיה הוא רומאי רשע. בא לבית המדרש, היה בוכה. אמר, ריבונו של עולם, תגידו לי, חכמים, עד שהתפללתי לקדוש ברוך הוא שימציא לי חמור, הביאו לי חמור, והוא רחב עליי, במקום שאני ארכב עליו. אמרו לו, איך אמרת? אמר, ביקשתי מהשם חמור. אמרו לו, זהו, חמור, מבקש חמור. היה לך לומר, תן לי חמור שהרכב אני עליו. כלומר, לפרש את דבריו למור. זה והתחנן אל השם, בעת ההיא למור. עוד האמת ששאלו המפרשים, פשט הדברים. כל מקום שאמר למור, כוונה לומר לישראל, כאן, מה זה והתחנן אל השם בעת ההיא למור? מה לומר לנו? מה יש לנו ללמוד מכאן? אלא אומר המדרש, המדרש מקשה את הקושייה הזאת, מתרץ למור להגיד לישראל, תראה כמה צריך להיזהר האדם שמדבר. משה רבנו פלל 515 תפילות, ולא במה מריבת קדש. מה מריבת קדש?
אמר להם שמונה המורים, המנצל הזה הוציא לכם מים. ככה מדברים על הבנים שלי, שמונה המורים, בגלל שדיבר כך נגד ישראל, לכן לא תביאו את העם הזה. אמר להם, תראו למור, כמה צריך להיזהר האדם, מה מוציא מהפה שלו ומה הוא מדבר. שלא יאמר דברי דלתוריה נגד ישראל, אלא יאמר בעד. פלל תמיד בעד עם ישראל, שהם סובלים ייסורים, סובלים חולאים, סובלים בגלות, לבקש עליהם רחמים, ואז על ידי זה התפילה שלו תתקבל. זה שאמר, ויתחנן אל השם, בעת ההיא לאמור. זה הפירוש הזה, כתב אותו, סליחה אל תפריע לי, הפירוש הזה כתב אותו רבי יצחק עטייה, עליו השלום, היה לפני 250 שנה, בספרו ויקרא יצחק, כך כתב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז זה, מכאן למדנו איך אדם צריך לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. אחרי זה, אומר, אתה החילות להראות עבדך. מה זה אתה החילות? אתה התחלת. מה אתה התחלת? במה? אלא משה חוזר אחורה לפרשת שמות. פרשת שמות, משה רבנו היה הולך, רואה את צאן מדיין חותנו, והנה, אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה. מדוע לא יבער הסנה? הוא ראה אש אוחזת בסנה, והסנה איננו אוכל. אז אמר, אני אבוא לראות מה קורה בסנה. מיד גלה אליו השם, אמר לו, שאל נעל לך מעל רגליך, כי המקום הזה אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. מיד אמר לו, לך ואשלחך את פרעה. מי אני שאשלחך וכי הוציא את ישראל? אמר לו, מי שם פה לאדם? המשיך משה רבנו, היה מבטיח, תקרא שם, יש 10 פסוקים, 10. משה רבנו שואל, הקדוש ברוך הוא עונה לו, שואל, עונה לו, ומפציר, ומפציר, ומפציר. עד שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו בתקיפות, ואמר לו, תלך אצל פרעה, אני תתיך האלוהים לפרעה, אהרון אחיך יהיה נביאיך. אז בכוח, משה לא הסכים. שמה לא כתוב אם משה הסכים או לא הסכים. מה ההלכה אומרת? יש הלכה בחושן משפט. אדם שהלך לשוק לקנות איזה סחורה, והקונה אמר, אני רוצה, כמה אתה מוכר את זה? אמר לו, ב-1,000. אמר לו, לא, אין לי 1,000 לתת לך. אני אתן לך 800. בוא, 800, נגמור עניין. אמר לו, לא, 1,000. זה אומר 800, זה אומר 1,000. אחר כך, הקונה לקח את ההפץ. בא המוכר, אומר לו, תשלם לי 1,000. אומר, לא, אני אמרתי 800. המוכר אומר, אבל אני אמרתי 1,000. מה הדין? באים לבית דין. מי הוא ששתק אחרון? אז הוא הסכים. אם המוכר שתק, שומע מהקונה שאומר לו 800. הוא אומר לו, טוב, תיקח. מה זה טוב תיקח? תיקח ב-800. אבל אם המוכר המשיך להתנגד, אמר לו לא, ב-1,000. והקונה שתק. אמר, אני לוקח. זאת אומרת, אני לוקח ב-1,000. אז תלוי מי התחיל. מי התחיל כשכבר הגיעו לידי מעשה. אז כן אומר משה רבנו, אני לא הסכמתי ללכת, ואתה החילות, אתה פקדת עליי ללכת. אתה החילות להראות עמדך, את גודלך, אשר מעשה כמעשיך וכגבורותיך. לכן, בבקשה, אם אתה החילות, תכניס אותי לארץ ישראל. למה אתה לא רוצה להכניס אותי? ולמה באמת לא הכניס אותו? מראה בסוטה אומרת, אם היה נכנס משה, היה בונה בית המקדש, לא היה נחרב לעולם. שלא יחרב.
אלא אם לא היה נחרב, חס ושלום, לא היה נשאר מישראל שריד ופליט, שונאיהם של ישראל, לא יישאר. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למשה, אתה לא תיכנס. כך מובן הגמרא בסוטה אומרת, מי דכתיב לישרים נבעה תהילם. זה משה ושמואל שלא שלטו אויבים במעשה ידיהם. וטענה שנבנה בית המקדש, נגנז אוהל מועד, כרשיו, כרסיו, ברחיו, עמודיו ועדניו. היכן, שואלת הגמרא, משיבה, תחת מחילות של היכן. היכן שבנה אותו שלמה המלך בית המקדש, בנה אותו כפין על גבי כפין, קומות על גבי קומות, מתחת לאדמה, שלוש קומות מנהרות, וכולם מסובכות. ידוע היום, אם נכנסים שם, אי אפשר לצאת. מה שניסו עם כל מיני מכשירי עניינים, ללכת בכל מיני נמצאים, הארון שעשה משה, השולחן, המנורה, הכל, כל מה שעשה משה רבנו. השאר, מה שעשו ישראל בבית שני, זה מחשמם, הוותיקן, הם גנבים, מחשמו. זה הבבא שלהם, פאפה שלהם, ולאורך כל הדורות. יש שם מנורה, יש שם פרוכת, יש שם הכל. אבל מה שעשה משה, לא שלטו אויבים במעשה ידיהם. ספר עמק המלך, תלמידו של רבנו הארי, כותב, שהוא, שכאשר יבוא משיח, בו ביום, יצא נהר, לא כתוב הפסוק, והיה ביום ההוא יצאו מים רבים מירושלים, יהיה ים מירושלים. למה אין ים היום? הגמרא אומרת, אין ים מפני שאם יבואו עולי רגלים מירושלים, יגידו, כן, הולך לטייל בים, אוהבים מים האנשים. אז אין בירושלים ים. ירושלים קודש, באים רק להנות מהאווירה הקדושה של העיר, מזיו הדרה, באים לשם שמיים, אבל לעתיד לבוא, יצאו מים חיים, והגמרא אומרת, יוצא כמין שתי קרני חגבים, זה נהר הגיחון, מאיפה יוצא? מירושלים. ואז הולך ומתרחב, ונעשה נהר, חציו אל הים הקדמוני וחציו אל הים האחרון. מגיע עד אילת, הים הזה, נהר. מים זורמים. אז זה היה בעוונות, עכשיו זה נסתם. מי סתם מגיחון? חזקיהו מלך יהודה. מה היה? סנחריב, עלה לירושלים, אמר חזקיהו, אם סנחריב כעת יהיה לו מים לצבא שלו, יהיה לו צבא כחול הים. קצינים, מפקדים לבעד 185 אלף. אמר, אוי ואבוי, סתם מגיחון, ולא הודו לו חכמים. חכמים לא הסכימו, כי ידעו שביאת המשיח תלויה בזה. ביום שיבוא המשיח, ייפתח הנער הזה ויזרום. ויהיה מים בשפע, ולא, אין שר המים, ולא צריך לשלם מים, הכל חיני חינם. נער הגיחון, אז הם קוראים לזה היום גיחון, זה שקר, הכל של שקר, כל מה שהם קוראים אליה, הרשעים האלה, הכל. היכל, משכן הנשיא, משכן נשיא, יאללה, מה עושה שם? היכל התרבות, זה תרבות אנשים חטאים. היכל הטוטו, היכל השמוטו. איי, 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 איי. ואלה הרפורמים עושים שם התחזקות, כנס התחזקות, וכדומה, ועוד ועוד ועוד, שמרחם. כל שמות הקודש שיש לנו, לקחו אותם, נשתמש בהם חול. אז זה לעתיד לבוא, הכל יהיה קודש קודשים. יחזור הכל לאיתנו כבתחילה.
לכן אמר, אתה חילות לראות את עבדך. ועוד, לימד אותנו איך מתפללים. יש בתוספות, בבא קמא, גם בהראש, מסרת קידושין, פרק א', הראש מביא, רבי יצחק הלבן, היה אחד מגדולים בעלי התוספות, קראו לו רבי יצחק הלבן, היה הרבה רבי יצחק בתוספות. יש רבי יצחק הזקן, יש לי סתם רבי יצחק. ולמה קראו לו רבי יצחק הלבן? כותב הגאון רבי יוסף חיים, מעשה היה. שנה אחת הגיע יום הכיפורים, והם היו גרים בצרפת, והממשלה מאז ומתמיד אנטישמית, והגויים שם הרשעים, שונאי ישראל. אין, אל תאמין שיש גוי בעולם אוהב ישראל, אין. אז בקיצור הדברים, פה לשם, היה יום תפילה כהוגן, יום כיפור, לקראת תפילת נעילה, אחרי שבאו לנעול דלתות ההיכל, והנה עמד רי הלבן, וצעק והתחנן לאבינו שבשמיים, מה שלא היה רגיל כל שנה. וביקש ממנו, אנא אבא שבשמיים, אב רחמן, תרחם על עמך ישראל, תבטל מעלינו גזרות קשות ורעות, וכל הקמים עלינו לרעה, אפר עצתם וקלקל מחשבותם. תיפול עליהם אימת ופחד, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כעמנואל. והוסיף עוד ובכה, וכולם בכו איתו, ולא ידעו, אבל למה הרב כל כך מרבה בתפילה בצורה חריגה, מה שלא היה בכל שנה. ואחר כך פנינו ערבית והלכו איש לביתו לשלום. עוד לא הגיעו לבית, כבר באה השמועה. מה היה? המלך ימח שמו וזכר זכרו ושם אמו. זה המלך בא לאכול באותו יום כיפור דרדדל אישלה. בא לאכול, חיפש תרנגולת צלויה מפותמת. הביאו לו תרנגולים אדומים. אמר, לא רוצה אדום. אני רוצה תרנגול לבן. אמרו לו, לא, לא, לא מצאנו בשוק. קרא לשף. אמר לו, אין תרנגולים לבנים, אני רגיל לאכול תרנגולים לבנים. והוציא את החרב שלו, רוצה להוריד לו את הראש. אומר לו, רגע, אני הלכתי גם אתמול, גם היום, לקנות תרנגולים לבנים, אין. מה קרה שאין? אמר לו, היהודים עושים כפרות בערב כיפור, והשתמשו בתרנגולים הלבנים, לקחו אותם, הם אומרים, כתוב, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. ואם האדימו כתולה, כצמר יהיו. מה יותר לבן, השלג או הצמר? אה? מה יותר לבן? אז למה אמר צמר אחר כך? אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אחר הוא ממשיך, אם האדימו כתולה, כצמר יהיו. מה? צמר הוא פחות לבן. אלא? מה התחילה שאדם חוטא ושב בתשובה, זוכה למרק את העוונות ועושה אותם לבנים. אז עושה תשובה מאהבה. זדונות נעשות לא כזכויות, כך גמרא ביומא פ"ו אומרת. אז זה נעשה כשלג, אבל חזר ושנה ועשה את העבירה עוד פעם. אז יצא שהתשובה שלו למפרע לא הייתה אמיתית. הנה, הוא חוזר עוד פעם על העוון. מה זה שהוא חוזר על העוון? אז הוא מלבין, אבל הוא לא מלבין כמו שלג, אלא כמו צמר. לכן אמר, תהילה אמר לראשון, מי החטאיכם כשנים? כשלג ילבין. בשני אמר, ואם האדימו כתולה שעשה עוד פעם, כצמר יהיו, צמר הוא קצת צהבהב, אבל לא לבן, לבן כמו חלב או כמו
או כמו סיד לבן לבן, אז זה אותו עניין. בקיצור, אמר לו, אז איפה? אמר היהודים. יהודים הוציא במקום גזרה, שאל כל היהודים ללכת להביא לו 300 תרנגולים לבנים תוך 3 ימים. ואם לא, צו גירוש על כולם. עשר 7 גדולי ישראל, ראשי העם ושבטיו, שם אותם בכלא. ואמר להם, עד שלא יהיה לי פה תרנגולים, 300 תרנגולים לבנים, אז הוא לא ישחרר אותם, אחר כך יהרוג אותם. מה עשו? אז הבינו היהודים למפרע מה שהרב ראה ברוח קודשו, שעומדים לגזור גזרות. מה עשה? מה עשו? התחלו להתפלל. תאספו בתי כנסיות, בתי מדרשות, ואפילו לא אכלו. והתחילו לצעוק, סליחות ותפילות, בחיות. עשו בקושי יש מהם, עשו הבדלה, טעמו משהו, אכלו מה... אסור, מה אתה עושה ככה? תפסיק להפריע פה, תשב שם, למה אתה יושב מולי כאן? מי הזמין אותך לכאן? שמחבק, אסור לחבק ילד בבית הכנסת. הלכה מפורשת. כן, תמשיך להתווכח. חזק וברוך, ביי ביי. קיצור הדברים, מקיצור פה לשם, מה נהיה עכשיו, ההמשך, הלך, וצועקים, מה עשה הרב רבי יצחק הלבן? היה מגדולי בעלי התוספות. קרא לכמה מתלמידיו שהם זריזים, אמר, תסעו לכפר זה, ואתה לכפר זה, אתה לכפר זה. ותאספו התרנגולים. אמרו לו הרב, אין אפילו צל של תרנגול לבן. אנחנו כבר חרשנו לפני יום הכיפורים, נשארו הכל אדומים וצבעונים. אין לנו, אין שום תרנגול לבן, אולי בעונה הבאה. אמר, תביאו מה שיש, אבל 300 תרנגולים. הלכו והביאו. עד הבוקר הביאו 300 תרנגולים אדומים, כל הצבעים. שלם הגיע לשם. לקח אותם, אמר להם, הכניס אותם תוך בית הכנסת, וסגר הדלת עליהם, והתפללו וזעקו אל השם. והנה קמו בבוקר, וראו כל התרנגולים נהפכו ללבנים. שלחו לו למלך מיד, אמרו לו, אתה אמרת 3 ימים, הנה ב-12 שעות הבאנו לך לבנים. רק סודדול חלקק, יענו, תעצור את הגרון שלך, די, שיתעלם מרצון. עשו אותו אילם והביאו לו את זה חזרה. לזכר זה, קראו לו רבי יצחק הלבן, על שם שהלבין את התרנגולים. זה היה מעשה מוצאי יום הכיפורים. ישראל התפללו כמו שצריך להבינו שבשמיים, ואז היה מה שהיה. אחר כך אומר משה רבנו, ויתעבר השם בי למענכם. מה זה למענכם? ויתעבר בי למענכם. אתה, הוא משה רבנו חוץ מכבודו, הרי הוא אמר שמונה המורים מן הסלע הזה, והלך והיקה את הסלע וקרה מה שקרה. אז הנה התוצאה, מה זה למענכם? אומר להם משה, תגידו, אתם לא חשבתם למה אני שיניתי? השם אמר לי, דבר אל הסלע, למה היקיתי את הסלע? אמרתי בליבי, אם אני אדבר אל הסלע והוא יוציא מים, המקטרג יבוא ויקטרג על ישראל למענכם. יגיד, ומה הסלע שהוא לא שומע ולא מדבר ואין לו שכל ואין לו כלום? דיבר משה אל הסלע והסלע הוציא מים. והנה ישראל על אחת כמה וכמה.
ולפי זה מתרצים את הקושייה הידועה. בשנה רבה, עוד מעט יבוא עלינו לטובה, מה נשאר? אפילו חודשיים בקושי, אנחנו באמצע אב, ט"ו באב. עוד מעט ט"ו בתשרי, נכון? מה יש ביום האחרון? או שנה רבה. בעזרת השם יבוא משיח הדס. בהקפות, להקפה שביעית, מה אנחנו אומרים שמה? יש שמה פיוט. למען זה, אחר כך, למען משה, היכה בצור ויזוב ומים. וכולם תמאים. איך אתה אומר דבר כזה? הלא עד רבה, זה מכשול גדול היה. משה היכה בצור ויזוב ומים, זה גרם כתרוג. אתה לוקח את זה כעת ביום השנה רבה בתור סניגוריה? כן, זה הסניגוריה. שמשה רבנו הסכים שהוא לא ייכנס לארץ ישראל, ושהוא, הקדוש ברוך הוא, חלילה ינזוף בו, חוץ מכבודו. וכל זה בשביל להציל אותנו מהעונש, חס ושלום, לא יהיה כתרוג, ויגידו, הנה הסלע שמע ועשה מה שמשה דיבר אליו. וישראל לא שומעים. ממרים הייתם את השם יום דעתי אתכם. ככה הוא אומר. וואי וואי, תקרא, כל הפרשה שעברה, איזה תוכחות, וואי. ועוד, יש לנו עוד בהמשך, תוכחות. אז היה סניגוריה גדולה, אז יש בזה סניגוריה, אז אדרבה. לכן אומרים את זה בהושענא רבה, ואומרים שתזכור שמשה רבנו עשה כך בשביל להציל אותנו. אז גם אתה תציל אותנו. לכן אמר למענכם שיציל אותנו משה רבנו מהכתרוג של המקטרג. אחר כך המשיכה התורה ואומרת, רק ישמר לך, שמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. צריך להבין את הפסוק. הפסוק אומר, רק ישמר לך. זה אזהרה. אחר כך, שמור נפשך מאוד. למה בהתחלה בישמר לא אמר מאוד? רק ישמר לך מאוד. כשהוא הגיע עליו, שמור נפשך, אמר מאוד. וגם למה חילק את זה לשני חלקים? משמע שיש פה שתי אזהרות. אזהרה אחת, ישמר לך. ישמר לך זה על הגוף. תיזהר שלא תיפצע. תיזהר ללכת איפה שיש מעקה. תיזהר מכל מיני תאונות שאתה חוצה את הכביש, מנהגים משיקורים ומשוגעים. תיזהר בתלת אופן ודו גלגלים. תיזהר ותיזהר ותיזהר, ישמר לך. אחר כך אמר, שמור נפשך שאתה בא לאכול, איזה אוכל אתה אוכל. יש היום בעוונות הרבים, אוי ואבוי, כמה צריך תפילה. נוסעים אנשים בהמוניהם, ביי, יי, יי. לכל מיני מקומות, מגיעים לאיזה מסעדה, אחד אמר לי, היינו באיזה מסעדה. היה שם שווארמה. הביאו לנו על השיח, 4 שיחים. כבר לא זוכר מה היה בכל מין, לא רשמתי. שיח אחד, היה שם כבד צלוי. ועדיין לא סבא, זה עוד לא התחיל לאכול. השיח השני, היה שם, נו תזכיר אותי, מה הוא אמר? היה שם בשר טלה. תלה צלוי, צלוי בדיוק כמו שצריך. והשיח השלישי, ויבוא השלישי והחייה ביניהם, היה שם, לא, היה פרגיות עם עוד איזה משהו. היה איתו עוד קציצות. השיח הרביעי היה קבב. ושווארמה, ואחר כך צלחת, אחרי כל זה, עוד היה מקום צלחת ענקית מלאה שווארמה. אמר לו, ואכלת ושבעת וברחת.
אז תאר לך אוכל, אתה יודע מאיפה זה בא, מי שחט את מה, מי שחט את מי, השוחט שחט את השור, השור שחט את השוחט, מי בדק את הסכינים, מי השגיח על השוחט, בדקו את הסכין לפני, בדקו אחרי, הרי כל סכין צריכה להיבדק 6 פעמים, שולחן ערוך, זה לא חומרה, זה חובה, הלכה והובאה, זה באמצע, זה שניים של האמצע, אחר כך יש לך, אתה צריך לטות אותו לצד ימין, הולכה והובאה, נהיה 4, אחר לצד שמאל, הולכה והובאה, נהיה 6, רק אז אתה יכול לשחוט, ואין שם שום שרחה ושום דבר, אחר כך אי אפשר לאכול עד שאתה לא בודק היטב היטב את הקרס, את המעיים, את הריאות, נפח אותם ותראה שאין שם שום שרחה ושום שום ריר ולא שום רוק אפילו, כלום. הכל נקי, נקי, חלק בית יוסף. אז, ואחרי שנקרו את החלב, אז אולי אפשר לאכול. ועדיין תתפלל לשם יתברך שיציל אותך. הרי היה מעשה עם רבי אליהו מאני עליו השלום. היה חסיד גדול. סיפרו עליו שהוא מעולם לא אכל בשר שהיה פה בארץ, וגם לא אכל תרנגול, אפילו בשר תרנגולת. אז מה היה עושה בשבת? איך אוכל? צריך לאכול לפחות עוף. מה היה עושה? היה מגדל את העוף, משאיר אותו אצלו 3 שבועות, עובר עליו 21 יום. ורואה גם שמטיל ביצים, והביצים הם, היא עדיין התרנגולת חיה, ואז אוכל, אפילו ביצים לא היה אוכל, אלא אם כן מתרנגולת שעברו עליה כבר מטלת הביצה 21 יום, היה רושם את התאריכים על הביצים. ככה היה חסיד. והתרנגולת לא אוכל אותה עד שלא בודק את הסכין, הדק היטב, היטב הדק, שוחטים אותה, בודק עבר עבר. אין שם לא שבר ולא נקע ולא איזה קלקול, ובודק את כל התרנגולת מתחילתה מראשה ועד זנבה. והיא כולה שלמה ומתוקנת, אז היה אוכל. פעם אחת הוא צריך לנסוע לדמשק. למה? הוא דיבר עם השייח הערבי המוסלמי של חברון. שם אתה יודע, הכל הולך עם כסף, אתה משלם, הכל בסדר, כמו בירדן היום. אתה משלם כסף, הכל, אתה עובר, הכל. מה שאתה רוצה, אתה יכול להעביר. וקיצור, נסע לשם, סכם איתו שהוא יביא לו כך וכך דינרי זהב, ויקנה ממנו את מערת המכפלה. נסע לשם והגיע. הגיע, סמכו בתאום כל העיר עליו. היו שם משפחות יקרות בדמשק, קיבלו אותו בסבר פנים יפות, ואמרו לו שבדיוק עוד שבועיים יש להם סיום מסכת, אז רוצים שהרב ישתתף איתם. אמר להם, בסדר, אבל אני לא אוכל. אני לא אוכל בשר ולא עופות ולא כלום. אמרו לו, אנא ממך, נזכה שהרב יסעד איתנו, כי כל הנהנה מסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, מה כתוב כאילו? נהנה משולחנו של מקום, השכינה שם. ואם מגיש לחכם איזה תקרובת, איזה אוכל שלו, זה כאילו הקריב קורבן, שנאמר, ואיש בא מבעל שלישה, והיה ולאיש האלוהים דרכם ביקורים. מקשה הגמרא, מה, אלישע? זה היה עם אלישע. בזמנו היה לכם ביקורים, אלא לומר לך, כל מי שמאכיל תלמיד חכם בביתו, כאילו הקריב ביקורים, נבנה בית המקדש בימיו,
והקריב קורבנות. אז בסוף שכנעו אותו, הסכים, בדק את הסכין, היטב, בדק את התרנגול, עוד ביותו בחיים, עושים לזה מניה, קוראים לזה בערבית. בודקים את הגרון, את הגרגרת, שהכל בסדר, ואת הבטן, ואת הכרס, הכנפיים, הכל שלם. אמרתי שחט לידו, כיסה את הדם באפר, ואחר כך פתח את התרנגולת, כולה בסדר, נקייה כהוגן, משלו אותה. והכינו את זה לרב במיוחד בסיר חדש, לא סיר משומש, שמה יש שם, בלוע שם איזה דבר אסור. והוא דבר סיר חדש, הוא בשלו בפרור, ועשו מה שעשו, באו לאכול, הביאו לו את הירך, ראה השוק היה שבור. אמר להם, הנה בשמיים לא רוצים שאני אוכל, תעזבו אותי, ולא אכל. אז ככה היה חסיד, תאר לך כמה אדם צריך להיזהר, מה הוא מכניס לפה שלו, וואי וואי וואי. אז אומר הכלי יקר, איפה הלך השאלה? רק ישאמר לך, זה נזקים גופניים. זה רק ישאמר, רק ישאמר. אבל את הנפש שאתה לא תחטא ולא תיכשל במאכל איסור ולא תיכשל באיזה דבר, ושמור נפשך מאוד, כי אתה לא יודע איפה יצר הרע נמצא ואיפה הוא מנסה להכשיל אותך. אז בחומרי אין דבר, תתפשר. אבל ברוחני כל מה שייך להלכה לא מתפשרים, אלא את המהודר ביותר. רוחניות צריך זהירות גדולה. לכן אמר, ושמור נפשך מאוד. אחר כך, ויגד לכם את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. יגד לכם בריתו, זה התורה. נקראת ברית תורה, שהוא קראת איתנו ברית. שם אלוהינו, קראת עמנו ברית בחורב. והנה, אומר, מה זה ברית? אומר, תראה, שלושה קדושים היו לנו. שלושתם קראו את החיבורים שלהם על שם התורה, ולא תפס. לא קוראים את זה. הראשון היה הרמב״ם. הרמב״ם, מה קרא לספר הלכות שלו? משנה תורה, אף אחד לא יודע היום מה זה משנה תורה. משנה תורה זה חומש דברים. אין. קוראים לזה הרמב״ם הלכות זה וזה, הרמב״ם ספר תשובה, הרמב״ם יסודי התורה, הרמב״ם הלכות תלמוד תורה וכו' וכו' וכו'. אז זה היה הרמב״ם הראשון. השני, רבנו משה אלשיך. רבנו משה אלשיך כתב פירושים על כל התנ״ך. כל אותה, אפילו על שיר השירים, מגילת איכה, על מגילת אסתר, ועל כל אחד קרא לו שם שלו. על חמישה ומשה תורה, קרא לזה תורת משה. הוא שמו משה, קרא לזה תורת משה. ולא נתפס, אומרים על שייך על התורה. עד היום. כך פירש על שייך על התורה, כך פירש על שייך על שופטים. כך על הנביאים, וכן על זה הדרך. זו רשימה של שמות. קרא לי כל ספר, כל פירוש, שם אחר. והשלישי הוא בעל שני לוחות הברית, שהשנה רבי ישעיה הוא הלוי הורוויץ. היה דור אחרי רבנו הארי, כתב ספר שני לוחות הברית. מה זה שני? שני כרכים. כרך אחד על כל התורה שבכתב, בראשית שמות ויקרא במדבר דברים. כרך שני, קראנו על שם המסכתות, ויש בו הלכות, מוסר, נר מצווה ותורה אור, חלקים, חלקים, הכל מלא וגדוש מכל התורה כולה.
וקרא לו שני לוחות הברית. ואף אחד, היום תגיד למישהו, כתוב את שני לוחות הברית, ולבין מאיפה מצאת את שני לוחות הברית. אתה אומר לו שלה, כולם יודעים שלה, אפילו לא יודעים מה זה ראשי תיבות שלה. מה היה איתו? היה מעשה, כך כותב רבינו יוסף חיים. בזמן זקנו של רבי יוסף חיים, היה גאון גדול בזמן הרב חידה, חבר של הרב חידה, כתב איתו. בנו משה חיים. היה איזה דין תורה שהגיע אליו. הגיע אליו דין תורה, זה יותר מ-250 שנה, קרוב ל-300 שנה. הגיע דין תורה, מה היה? גוי אחד ילווה כסף ליהודי. והיהודי עשה בעורמה, לא לקח ממנו, לא נתן לו לא שטר, לא קומפיאלה, לא צ'קים, לא שום דבר, כלום. הכל בעל פה. סיכם איתו, תנאי התשלום והכל. בא תנאי התשלום, אבל לא היה ולא נברא, אתה חלמת חלום. הלמדת וחזית, והיה בוכה הגוי, תופך על הראש. ראו אותו חברים שלו, אמרו לו, תלך אצל היהודים, תראה מה יגידו. פגשו אותו יהודים טובים שמכירים אותו, יודעים שהוא אדם נאמן, פחות או יותר. אמנם אין אמונה בגוי, אבל זה גוי ככה, קצת ככה, תמים, צה תמים. בקיצור, אמרו לו, לך לרב של היהודים, מה, רב של היהודים יהיה לטובתו? אמר, לא. הוא רב אמיתי, פוסק לפי דיני תורה. אל תפרד. והוא יוציא לך את הכסף, אם באמת יגבית, יחזיר לך הכל. אמר טוב, הלך תבע את היהודי אצל רבנו משה חיים. שמע את הטענות. הוא סיפר לתומו את כל ה... שאל אותו כמה כסף היה, איזה מטבעות, איזה שטרות. היום יש צבעים שונים, איזה צבע היה. הדולרים כולם אותו צבע, אבל הכסף הישראלי לא עליכם. כל אחד במינן, איזה תמונות שמים שם. איזה רשעים, וואי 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 וואי. שם הצילנו. שם השטר של ה-50 שקל, זה היה גוי מומר. נשא נוצריה. והוא משורר, שם אותו על 50 שקל. זה השטר הכי מצוי. הוא היה גר בחיפה, ואשתו הנוצריה הולכת לכנסייה בריש גלי כל יום ראשון בבוקר. הלך בזמנו הרב קוק אליו, תחנן אליו, שיגייר אותה, אמר לו, לא יגייר אותה, במרד. רק תראה איזה אנשים הם, תראה איזה סוג. טוב שהם לא בולעים אותנו. מחרות הפעם באנו. דולי אדוני שהיה לנו, אז היה חיים בלעונו. והנה, טוב, הלך הרב, חקר אותו, שאל את היהודי, נו, מה אתה אומר? אומר, לא נכון, שקר. אומר, בסדר, לפי ההלכה, אם אחד תובע את השני, תחייב לו שבועה. אמר, מוכן להישבע. אמר לו, מוכן להישבע? כן. במה? מה שהרב יגיד? אמר לו, לא, אל תחשוב שאני אשביע אותך בספר תורה. ולא בתפילין, ולא במזוזה. אני אשביע אותך בשני לוחות הברית. תשמע כך, תחליף צבעים. קרא לשמש, אמר לו, לך לחדר הספרים, לספרייה שלי, תביא לי שני לוחות הברית. השמש ביקח, מבין, יודע, ספר של לוחות הברית. אמר לו, עשה לו ביד, יענו, תמתין, המתן לי מעט. אמר לו, נו, מה אתה אומר? אומר, לא, אני אשבע הכל חוץ משני לוחות הברית. הוא חשב שיש לרב את שני לוחות הברית של משה רבנו. זה אצלו, אצל החכם. קיצור, זה כל העולם. תחילה, הרב הפציר בו, נו. אם לא, אני מביא את זה, אני אתן לך 5 דקות, תחליט. או אתה משלם, או ישביע אותו בשני לוחות הברית.
אמר לו, טוב, אני אשלם לו רבע, אני אשלם חצאים, אתה יודע מה תשלומים אני אעשה. אמר לו, לא, או כל הכסף פה, או כעת שבועה בשני לוחות הברית. לא שמע שלך תביא. לא, לא, רגע, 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 אל תגיד לו להביא, אל תביא, אני מפחד משני לוחות הברית, זה מסוכן, זה ככה. מסוכן, לגנוב לא מסוכן, מותר לגנוב בגוי. בסוף, שולחן ערוך מפורש, אסור, גזל הגוי אסור. עבדת הגוי זה משהו אחר, אבל גזל הגוי אסור. בסוף, מה עשה? אמר, שלם, הלך לבית, הביא את כל הכסף, שם על השולחן. אמר לו, עכשיו הרב, אולי יראה לי את שני לוחות הברית? כי אני שילמתי. אמר לו, כן. קרא לשמה, שביא לו שני כרכים, אמר לו, אתה רואה? זה שני הכרכים האלה, זה ספר, שני לוחות הברית. זה היה שלה עליו השלום, הוא כתב אותם. זאת אומרת, זה החוכמה של החכם, לדעת איך להביא אותו אל האמת, שתתגלה האמת. אחר כך אמר, קיטו לי בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. וואי וואי מה שכתוב על זה. אומרים המפרשים שבדור האחרון יהיה עולם הפוך. כל הדורות, מי מחנך את מי? אבא מחנך את הילדים. אבל בדור האחרון הבנים יחנכו את ההורים. זאת אומרת, הבנים ימציאו הנהגות חדשות וההורים ילכו אחריהם. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ. אתה אבא, זה כבר ישן. זה של הדור הישן, תחילה. וישחתם, ועשיתם פסל. מה זה פסל? לכי מישהו עובד היום פסל? כן. פסל, הוא לא מתפלל מנחה. אומר, אפשר ערבית שתיים. לא מתפלל, אומר, אני מתפלל בשבת. לא זה, אומר, אני לא תורם כסף. הוא חושב, הקדוש ברוך הוא לוקח שוחד. וכן זה הדרך. גונב, אומר הגונב מהגנה פטור. גונב מהמדינה, אומר מהמדינה מותר לגנוב. מתי מעלים את הכסף. וצר האוצר, איי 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 מה שהוא עושה, וואי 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 וואי. אז אומר ונושנתם בארץ, הבנים יחנכו את ההורים. תיזהר, אומר תיזהרו, העדותי בכם היום. צריך להיזהר. השם ישמור, היום הילד, הוא שולט על ההורים, הוא שולט, כמו כאן, אין שם איזה ערבי, היום הוא ראש הממשלה, אבס, מה שהוא אומר, עוני מחרב קדוש. אז למה אתם מתווכחים, יש ראש ממשלה חלופי, ויש ראש ממשלה בפועל, דברים בטלים. הנה, הם באים לעשות איזה חוק, הוא אומר להם, הופ! הוא מחמוד, אבן סמיר, הוא אבן טפחה, אבס, ביאול לקום, לא תזכרון, אולי תשרבון, אולי תקלון. עד שאני אגיד, אני אגיד מה אני רוצה, ואז כולם עוברים לדום. עכשיו גמרת, פתאום בא השני, בא השלישי. שמונה ראשים יש, זה ממשלה, שמונה ראשים, אנדרוגינוס. אתה לא יודע מי שולט במדינה, עבדים משלו בנו, פורק אין מי אדם. עכשיו נגיד קצת על עשרת הדיברות, מה השוני, יש שינוי בין עשרת הדיברות של יתרו, לעשר את הדיברות של כאן. הרב כלי יקר הביא 10 שינויים. אחד, שמור, זכור. ביתרו כתוב זכור את יום השבת הקדשו, פה כתוב שמור את יום השבת הקדשו. אחר כך יש עוד שינוי, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. שם לא כתוב כאשר ציווך השם אלוהיך. פה כתוב. כאשר ציווך השם אלוהיך. אחר כך עוד שינוי, שינוי נוסף, יש לך שמה שאומר
בשבת, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ביום השביעי שבת ואין נפש. אצלנו זה לא מופיע, בבית חנן לא מופיע. מה מופיע? וזכרת כעבד היית במצרים, ויפדך השם אלוקיך מבית עבדים. אז זה עוד שינוי. אחר כך, כבד את אביך ואת אמך, שם כתוב למען יאריכון ימיך. פה לא כתוב כך, אלא למען ייטב לך. למה? אז פה הזוהר אומר למה הסיבה. אומר, תסתכל בכל הלוחות הראשונות, לא, אין עוד תת. בכל האורך והרוחב, אין עוד תת. כל האותיות יש חוץ מאות תת. אבל בלוחות האלה השניות, זה לוחות שניות. כתוב למען ייטב לך. למה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, תראה הקדוש ברוך הוא כמה הוא רחמן. שהוא נתן את הלוחות הראשונות, הוא ידע שעשו עגל, וידע שמשה ישבור את הלוחות, ואם היה שם בלוחות אותת, אותת זה טובה, זה טוב, אז לא היה עוד טוב חס ושלום בעולם, הוא רחם עלינו. אז לא כתב שם למען ייטב לך, אבל בלוחות שניות שהן עד היום קיימות, מתחת המנהרות של הר הבית, כתב למען ייטב לך. זה דברי רבי שמעון בר יוחאי. תראה כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, מלא רחמים, קורא הדורות מראש. אז זה אומר אחד. אחר כך כתוב, עוד מה יש, ולא תרצח, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תנאף, ולא תענה ברעך את שקר, ולא תחמוד בית רעך. וכן זה הדרך. פה אצלנו כתוב, זה בבים. תכף נראה למה יש בבים. אחר כך יש עוד דבר, שמה כתוב שדהו. והקדים שדהו, ואחר כך שדהו שורו וחמורו. פה הקדים קודם אשת רעך, לא תחמוד אשת רעך. אחר כך אמר שדהו שורו וחמורו. למה השינוי? וכן, גם כן, אמר עד שקר. פה כתוב עד שב. מה ההבדל בין שקר לשב? שקר שהוא נשבע על לילה שהוא יום. זה שקר. שב זה חינם. נשבע על הלילה של לילה. כולם יודעים של לילה. מסתכלים בשמיים, חושך. חושך ענן וערפל, פרט עם הממשלה הזאת, אכבר חושך. הקורונה כל יום עולה, מאז שקמה, על עמוד שום. על איזה מזל רע יש להם. רק באו, התחיל להיות יותר גרוע. השם יצילנו. אז מה העניין? מה העניין של אבבים? למה יש אבבים? הזוהר שואל. אומר, כמה אבבים הם? ארבעה. לא תרצח, הכתוב, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא לא תענה ברעך את שקר, ולא תחמוד. ארבע אבבים. כמה יוצא ארבע פעמים ואב? 24. לומר לך מה התורה הזו מהר סיני, כל ה-24 ספר התנ"ך, הכל ירד מהר סיני. כולל שיר השירים, מגילת רות, מגילת איכה, מגילת קהלת. הכל ירד מהר סיני, אין עוד יתרה שלא ירדה מהר סיני, שאדם ילמד מוסר. ועוד ילמד, למה יש שבבים? עבירה גוררת עבירה. ברגע שהוא רוצח, לא תרצח ולא תנאף, אחר כך גם נואף. ואחר כך הוא גם גונב ולא תגנוב, ואחר כך ולא תענה ברעך את שקר, אחר כך ולא תחמוד בית רעך, ולא תתאווה. אחד, עבירה גוררת עבירה, שהרכבת מתקלקלת, כל הקרונות חסומים, הכל חסום. אומר עוד פירוש אחד.
למה, איזה הבדלים יש בין הרמר לכל אשר לרעיך. בלוחות ראשונות ידוע, יש שם כתר אותיות, 620. למה 620? הם תרי"ג מצוות, נכון? דאורייתא, תרי"ג. רמ"ח מצוות עשה, ש"ס לא תעשה. יש לנו עוד שבע מיותרים, שבע מצוות דרבנן. שבע דרבנן. עכשיו, בפרשה שלנו יש יותר. בפרשת ואתחנן הוסיף עוד. עכשיו, מה הם השבע? אשר לרעיך תספור א' שין רש, ל' רש, עין ח'. זה שבע מצוות דרבנן. מה הם שבע מצוות דרבנן? פה יש מחלוקת, שתי שיטות. שיטה ראשונה אומרת, א' זה אור. מה זה אור? נרות חנוכה. הגאורים. זה נרות חנוכה, זה דרבנן שתקנו לה ברכה. שין זה נר שבת. שם אותה וציוונו להדליק נר של שבת. איפה קידשנו מצוותיו? איפה ציוונו? אמר, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, ועשית ככל אשר ירוך. הכך רש, מה זה רש? ראש חודש. ראש חודש צריך הלל. הלל בראש חודש תקנו לנו. אשכנזים מברכים. אנחנו לא מברכים. רק הלל גמור מברכים. אחר כך למד, מה זה למד? לקריאה. איזה קריאה? קריאת מגילה. קריאת מגילה, אתה מברך, שם אתה מצוונו, על מקרא מגילה. למד. נשאר רש, עין, מה נשאר עוד? רש, עין וחף, רעיך. רש זה רחיצה, נטילת ידיים, צריך ליטול ידיים. עין זה עירוב. עין, עירוב. עירוב זה דרבנן. תקנו לזה ברכה, שקדשמת וציוונו על מצוות עירוב. ושיטה אחרת שאומרת לא אלה שבע מצוות דרבנן, מחלוקת. גם הם דרבנן. מה הם? א', לא עליכם, לא להפריע. א', אבלות. יום ראשון זה דאורייתא. ראינו מהפסוק אצל יחזקאל, בערכה הבוש עליך. שאר הימים, שישה ימים אחרים, זה דרבנן. אבלות דרבנן. אחר כך שין, שין מה זה? שמחת חתן וכלה. יש מצווה לשמח חתן וכלה שבעה ימים. אם זה פעם ראשונה, אחד מהם נישא פעם ראשונה, אם הם נישאו שניהם פעם נישואים שניים, לא משנה אם הם אותם הזוג או זוג אחר, אבל התחלפו ביניהם, אז זה יש להם רק יום אחד. אבל אם זה נישואים ראשונים, הוא בחור או היא בחורה, יש להם שבעה ימים, זה דרבנן. רש, נטילת ידיים, כמו שאמרנו, למד זה משהו אחר, לחם. נטילת ידיים על הלחם, זה חמור. שקדשם אותה וציוונו על נטילת ידיים, זה לחם, למד. רש, רשויות של עירוב. זה רשויות שונות, וכן גם מיום טוב לשבת, וכן על זה הדרך. זה אחר כך. עין, מה זה עין? עמלק. מה עמלק? זה דאורייתא, אלא קריאת מגילה בשבת שלפני פורים, קוראים מגילה מדרבנן. נשאר לנו אחר כך חף, נכון? חף סופית, כהנים. מה זה כהנים? אחד כהנים דאורייתא, אלא חנוכה. אנחנו עושים חנוכה ושמחים, ועושים ומברכים על אשר קידשם מצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. להדליק נר חנוכה זה דרבנן. אז הנה, אין לך דבר
שלא רמוז בתורה, יהי רצון מלפניו שנקיים את התורה ונתפלל אליו שאומר די לצרותינו ולא יהיו אסונות. בעוונות הרבים כמעט אין יום שלא מת ילד או ילדה, וזה צריך רחמים. רבותיי, להרבות ברחמים, להרבות בלימוד תורה, כדי שיהיה השם ירחם עלינו, יעברו. זה בין הזמנים, הביאו לנו גזרה קשה, זה בין הזמנים, צריך לצום עליה. הביאו את זה מבני ברק, מאיפה? ויש ביטול תורה. אז לכן יש, השם ישמור, אסונות כמעט כל יום בר מינן. צריך להתפלל לשם יתברך שיאמר די לצערותינו וצרות עמו ישראל. מדליקים נר לכבוד הגאון המקובל רבי שמעון לוי, המחבר בר יוחאי וספר כתם פז על התורה, על הזוהר, סליחה, כתם פז, רבי שמעון לוי. 260. 260. 300. בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון. בר יוחאי שמן משחת קודש. נשאת ציץ נזר הקודש, המושל מושך פרחה. בר יוחאי מושב טוב ישבת, יום נשאת יום אשר ברחת, במערה צורים שעמדת, שם קנית אותך בדרך. בר יוחאי עשה שיטים עומדים, לימודי אדוני הם לומדים, אורי קודם יוקדים, יורוך מורך. בר יוחאי ומלחמת אש דת השערה, וחרם הוצאת מיתרה, שלפת נגד צורריך. קו ירוק שעות חמישים שרת כשרשים כשריך. בר יוחאי אור מופלר ומעלה, ירת מלהבית קירב תלומה ועין קורלה, נמת אין לא תשורך. אשרי עולתך הם לומדך, ואשרי לבוש חושן. כמה אמרנו? 300 פעם ראשונה. 300 פעם ראשונה ורבע. 300. יש מי שיוסיף? 300 פעם ראשונה וחצי. 300 פעם שנייה? נו, אני סוגר. אל תאכלו שווארמה.
לא לזלול, הולכים לזלול. רעבים. 320. לשמור משקל זה בריא. 320. כמה 320? 320 פעם ראשונה. 320 פעם שנייה. 360. כן. 360 פעם ראשונה. 360 פעם שנייה. 400. שקל כסף עובר לסוחר. 400 פעם ראשונה. ספוט רבי שמעון, רבי שמעון לוי עליו השלום, היה קדוש, מקובל גדול, רופא גדול, אומן גדול, עצום היה. 480. 480, אבל לא תומן, התומן לא שווה, ירד לאפס. כן, 480, שמעת משה, איפה משה? על הבכתום, האיראנים. כן, המגפה שם משתוללת במלוא עוזה. מתים שם, בהודו אמרו, אמרו כמה? 40,000, אמרו פי 10 מתו שם. פי 10. הם לא מודעים. המגפה משתוללת, מידיעה שנתקבלה זה עתה. כן, הטלפון האדום. נו, כמה, איפה הגענו? 480 פעם ראשונה. נו, 480 פעם שנייה. 480 זכה מי שברך אבותינו הקדושים. אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן, דוד, שלמה. ואיך וישמור את השם הטוב. אמרם מרדכי בן נורית. ואשתו שילת. אשתו כבודה במקומה מונח. שהשם יברך אותה ואותו ואת כולם בחיים טובים ושרים. בוא תדליק. בוא, תדלוק הנר. לא. אני אדק הגפרור. אם אתה קשה לך, אני אדק הגפרור, ואתה תדלוק הנר. כבר, שמעון זה משומש. כבוד. תגיד, הרי אני מדליק נר זה לכבוד הצדיק רבי שמעון לוי. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. והתפלל על עם ישראל שאומר השם די לצרותינו ויגאלנו גאולת עולמים במהרה בימינו. וישרוף את נסראללה הלילה. וכל אויבי ישראל ישנו ולא יקומו יהי רצון. כן, חזקו ואמצו. נו, קדיש? ידידיה אוסף צדקה לתלמידי חכמים עניים. רבי חנניה, בן הקשיא אומר. נו. יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב ומשיחי. בחייכון וביומכון ובחיית כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי הון ועסקין בהורייתא קדישתא דיבתא הדין ודין וכל אתר ואתר יהלנה ולהון ולכון חינה וחסדה ורחמה מן קודם הרי שמיה והרעב אמרו אמן. יהא של אמר רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופוע גאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו
וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שמעו נא רבותינו, הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו ולנשותינו ולבנינו ולבנותינו לכל הנלווים אלינו כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, ולבטל כל כללות, עלות, שמתות, וכל דברים רעים וחלומות רעים ופתרונות רעים וכל מיני מגפות וכל עין רעים וכל מיני עין הרע הן וכיוצא בהן. בצירוף וברשות קודשה ברכוש שכינתה, בדין של מעלה ובדין של מעטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שורים לכם, שורים לכם, שורים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, כאן שבועות, כאן חרמות, כאן שמתות, כאן עין הרע. אין כאן נידויים, כאן כללות. ושקלתם אחרים, אחרים שקלו אתכם. בין שקלתם את ארצכם, שנתחלתם שום כללה או חרם, או כונם, או שום גזרה רעה, חולמות רעים, פתרונות רעים. בין שחלמתם על אחרים, אחרים שחלמו עליכם. כולם בטלים ומבוטלים מחייר רצון נשבר, דבר שם ממש, שם שהזכירו ואיתו לכם בזה שמעתה, כך יסכימו אותי לכם בדי שמעלה. כל הכללות, חלמות רעים, פתרונות רעים, יתהפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה. כדכתיב ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כאבך אדוני אלוהיך. וכתיב אתם הדבקים, ואדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. יהיו לרצון מרפי ויגון בפניך, אדוני צורי וגואלי. רבותיי, להיזהר לשמור עם מסכות, כי הקורונה משתוללת בכל עוז. השם הצילנו. אם ירצה השם, בשבוע הבא, ביום חמישי, 40 יום לפני ראש השנה, התרת נדרים בין הנדרים.